פרק י"ז, הרי הוא אומר, נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי ולא נשבע למרמה, יסברך חמס השם וצדקה מאלוקי אישו. נקי כפיים, זה היה משה רבנו עליו השלום, אב החכמים ואב הנביאים, שהיו יד ושל משה נקיוס מן הגזל, שנאמר ויחר למשה מאוד, ויאמר אל השם וגומר, לא חם עור אחד מהם נשאתי וגומר, ובר לבב, זה משה שהיה לי והוא של משה, ברור בירס אלוקים. אשר לא נשא לשווא נפשי, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, נפש רוח ונשמה שנשאתי בך, לא תן הדבר שב שלא כספתי בסורסי, ולא נשבע למרמה, שלא רימה בשבוע זו שנשבע לישראל. שנאמר, ויואל משה לשבס אס האיש, אין ויואל אלא לשון שבוע. שנאמר, ויואל שאול לסעם וגומר, נאמר כאן אללה ונאמר להלן אללה, מה אללה האמור להלן הוא לשון שבוע, אף אללה האמור כאן לשון שבוע הוא, ומה שכרו של משה שקיבל ברכה מפי אלוקיו, שנאמר יסברך מעשה השם וגומר. בעז אבי שבשמיים יש שמך גדול מבורך לעולם ולעול מעולמים, וסייע לך קורס רוח מישראל, עברתי בכל מקום ושמו שבוסם של ישראל, וראיתי כל הדברים המכוערים, ודברים שאינם רואים שעשו ישראל, אף על פי כן לא שמרת אתה להם שום כינה ונקמה, ולא הסעת עליהם, ודברי סורסך לא מנעת מפיהם, אלא זכרת עליהם הטובות שעשו לפניך, ולא הרעות שעשו לפניך, ואמרת להם על ידי ישעיהו, ולא שזכר נא הראשונות, ולא סלנה לב, כי אם סיסו וגילו עד יד וגומר. וכשעמדו אבותינו על הר סיני לקבל עליהם עול מלכות שמיים בנדבה, אף הוא ירד משמי השמיים העליונים ממקום כבוד גודלו וספרתו, קדושה סו ושיקין שמו הגדולים מהם בנדבה, שנאמר ונדיב נדיבוס יועץ, והוא על נדיבוס יקום. ימול, אשרי אדם שמי סבמרו בנו מחכמה סו, מה הדבר דומה לרגל שמונחס במנהל ומוצלס מכל צר ויגון, שנאמר, מה יוף ופה עמייך בנעלים בס נדיב, חמוק יריחייך וגומר, מה יריך בסיסר אף כל דבר טוב שיעשה אדם יעשה בסיסר. סתוקה בסיסר, ענבה עם אשתו בסיסר, ימוסכני חביב לפני המקום, וכך אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, כמה וכמה פעמים. ד' כמו כן אסיר אני לקרוא עליכם אלף אלפים לטובה, מפני שסלסלתם את התורה וחיבקתם אותה על זרועכם ועל ידכם, שנאמר סלסליה וסרוממך תכבדך כי תכבדכנה וגומר. ואומר בני תורה סי אל תשכח וגומר, כי אורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך וגומר. ה' וכן הוא אומר בעניין המשכן, שנאמר אלה פיקודי המשכן, משכן העדות וגומר, מאב אשר הקדוש ברוך הוא אוהב ושם את ישראל משמחה, שהוא שמח עמהם הוא בעצמו משבח ושם, שנאמר צאנו ראינה בנוס ציון במלך שלמה, באתר שיתרלו עמו ביום חסונסו ויום שמחס ליבו במלך שלמה, במלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהשלום שלו. ואף דבר אחר, במלך שלמה, במלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שמסכוון ועושה שלום בארבע מאות ושישים ושישה אלפים רבבות של מלכי השורש, שעומדים לפנו ומקדיש נשמוע גדול בכל יום תמיד, מציע שחם עד שקיע שחם אומרים קדוש קדוש קדוש, ומשקיע שחם עד יציע שחם אומרים ברוך כבוד השם ממקומו, שנאמר עושה שלום במרומיו. דבר אחר, במלך שלמה, במלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא מסכוון ועושה שלום בכל בואי העולם, בכל מעשה ידיו שברא בעולמו. חס, דבר אחר, במלך שלמה, במלך שלמה ודוד, שהן היו יושבים על הכיסא, והיו עבדיהן ובני ביסן ובני מדינס ומביאים לפני מחילה, וששיאו מזונות וכל סיפוקים מאכלים, אבל הקדוש ברוך הוא ישמו הגדול מבורך לעולם ולעול מעולמים, אינו כך, אלא הוא יושב על כיסא הכבוד שלו. שליש היום הוא קורא ושונה, ושליש היום דן עשה דין, ושליש היום הוא עושה צדקה וזן ומפרנס ומחלקה לכל בואי עולם,
ולכל מעשי הדף שברא בעולמו, שנאמר, נושאים לחם לכל בשר וגומר. טס, דבר אחר, במלך שלמה זה מלך מלכי המלכים. הקדוש ברוך הוא, שהוא אינו דומה ונמשל המלך בשר ודם, שהוא יושב על כיסו וזקני מדינה שהוא יושבים לפניו, והמלך לומד מהן דבר חכמה בינה דעה והשכל, אבל הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים יהי שמו הגדול מבורך לעולמו לעולם מעולם ממנו כן, אלא יושב על כיסי הכבוד שלו, שליש היום הוא קורא ושונה, ושליש היום הוא דן הסדין, ושליש היום הוא זן המפרנס עשה צדיקים וסלמידי חכמים בחכמה ובבינו בדעה והשכל, שנאמר נושאים ליעף כוח ולעין אונים עוצמה ירבה, ואומר ענה דניאל ואמר, לבש מידי אל הקל, מברך מן עלמה, עד עלמה עד יכך מסע וגבורסה עד אליהי, ומשנה עידניה וזמניה, מהדי מלכין ומהקים מלכין, יאהב חכמסה לחכימין, ומנדה לידי בינה וגומר. ומשנה עידניה, זו עידניה של סתם, וזמניה, זו זמניה של ירושלים, מהדי מלכין ומהקים מלכין, זה נבוכד נצר, יאהב חכמסה לחכימין, זה משה רבינו, אבי החכמים, אבי הנביאים, מנדל ידי בינה, זה יהושע בן נון, דבר אחר, אבי חכמסו לחכימין, זה יוסף הצדיק, שנאמר ויאמר פרעה על יוסף אחרי, הודיע אלוקים עושך, אז כל זה עושה נבון וחכם כמוך, ומנדל ידי בינה, זה דניאל וחבריו, שנאמר, עדיין לדניאל בחזבד אל אליאר, אז הגלי, הוא גלי המקסה, זה המרכבה, מסתרסה, זה מעשה ברשיס, ידע מאבך השוחה, זה פורנוסן של רשעים בגהנום. ונהורה עם ישרי, זה מתן סחרן של צדיקים בגן עדן. וכן הוא אומר כי השם יתין חוכמה, מפיו דס וסבונה. וכך נאמר במלך שלמה, מהו באתר ראשית אלוהימו? כשהיו ישראל במצרים, יצאו ממצרים והיו במדבר, ולא שינו שמם ולשונם, והיו מלאך ישרס מרננים אחרים ואומרים, בוודא יש בהם באילו כמעשי אברהם, יצחק ויעקב. ולפי שלא שינו שמם לשונם, וכך נאמר באתרה שיתרלו עמו. יורא לב, דבר אחר, מהו באתרה וגומר, כשיצאו ממצרים למדבר, על חרר האחס יצאו, ולא הרהרו אחר דרכיו של הקדוש ברוך הוא, ולא אמרו שום דבר, אלא היו תמימי דרך בדבר, ואם רוצה אתה ללמוד וחפץ אתה בדברי סורה, צאו למד מירמיה, מה שאמר בהן ביוצאי מצרים. הלוך וקרא סביב אוזני ירושלים לימור וגומר, לפי חכס הקדוש ברוך הוא ישראל קודש בעולם. מה הקודש הזה? כל האוכל ממנו מסחייב מסל השמיים, כך הם ישראל, שנאמר קודש ישראל השם וגומר. יובייז, ומהו ביום חסונסו וביום שמחס ליבו, כשעמדו ישראל על הר סיני לקבל את התורה היה הקדוש ברוך הוא צופה ובא, ואמר בלבב השם לא יקבלו ישראל סטורסי עליהן, כדרך שלא קיבלו עליהן הגויים. ויצחתם גזר הדין עליהם ויובדו מן העולם הזה והעולם הבא, חס ושלום. אבל אחר כך, כיוון שקיבלו עליהן עול מלכות שמיים בשמחה, אבל הקדוש ברוך הוא ממקום כבודו וספרתו, משמי השמיים העליונים ירד עליהן, ואמר להן, אז תשכח אישה עולה וגומר, ואומר, אם שכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי מלוא אזכרכי וגומר. וכיוון שקיבלו ישראל עול מלכות שמיים בשמחה, ואמרו, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, מיד אמר הקדוש ברוך הוא למשה שיאמר לישראל שיעשו לו במשכן, שנאמר, דבר אל בני ישראל וגומר ועשו לי מקדש, ושכנתי בסוכן וגומר, באוסה שעה אמר הקדוש ברוך הוא בלבבו, שמה לא יביאו בני ישראל בני דבסם לפניי, ושמה יהיו אומרים כלפי מילה, וכי לכסף וזהב הוא צריך, ולא כל כסף וזהב ואבנים טוב וסומר גליוס וכל כלי חמדה שלו הוא, שנאמר, לי הכסף ולי הזהב נאום השם צבאוס, מפני מה אומר לבני אדם הביאו לי נדבה ועשו לי מקדש, אבל מה שביקש הקדוש ברוך הוא מישראל, נעשנו לו ישראל, והוא עושה לישראל מה שאמר להן, וכשעשו ישראל רצון הקדוש ברוך הוא במדבר, והקדוש ברוך הוא מצבן קורס רוח, כמה שנאמר בהן, ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו, וכל אשר נדבה רוחו עושו וגומר, וכל אשר נמצא איתו עצי שיטים וגומר, הביאו בני ישראל נדבה להשם, על עושה שעה הוא אומר, אני שינב לי ביער, כל דודי דופק, פסחי לי אחוסי ריוסי, יונסי סמאסי, שלוש שינים לטל,
קבוצו סיירי סיסי לילה, וכן כשערכתי תורס כהנים, וציבי סייס אבוסיכם על הדינים של אוסן הדברים, מה שעשיסי בכם, זווין וזווס, נידוס ויולדוס, ולא הרהרו עליי, ולא אמרו שום דבר כלל, אלא היו תמימית דרך בדבר, ועל אוסה שעה הוא נאמר, והיה כאשר יישם כלל הבגויים, ויס יהודה ויס ישראל, כי נושיע אסכם, ויישם ברכה וגומר. שמעון יחי ועמי, מי שיש לו עיניים לראות ולב חכם להשכיל וכליוס להסייץ, יבין וישכיל ויראה בעיני שכלו, שאין בין אדם לבהם כלום, ואפילו כשיש גדולה על האדם שמושיב ונושא מלך בקרון, אף על פי כן יסתכל בליבו וגופו ועצמוסיו, וידע שהרוח והנשמה שברו הקדוש ברוך הוא לישראל, בשביל אהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב עושם, ושמחה שהוא שמח בהן, ועמידיהם מן האפר על רגליהם, ויושיבם מן בין ברכיו ומן גפפן, המחבקן, המשנשקן, המביאים לחיי העולם הבא, שנאמר כי כאשר השמיים החדשים וגומר. י"ד, וכן כשהיו ישראל במדבר וסרחו במעשיהם, חזרו ועשו תשובה בסיסר, שנאמר וראה כל העם מסמוד הענן עומד פסח האוהל, וקם כל העם והשתחוו איש פסח אהולו, הקדוש ברוך הוא. וגומר מלמד שעשו תשובה בסיסר, לפיכך נזכל גלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא עליהם ונשאים להם יום הכיפורים למחילה ולסליחה להם ולבניהם ולבני בניהם עד סוף עד כל הדורות. תסבב וכן בימי יהושע בן נון קיבלו עליהם ישראל עול מלכות שמיים באהבה, שנאמר ויען העם ויאמר חלילה לנו מעזוב את השם עבור אלוקים אחרים, כי השם אלוקינו הוא המעלה עושנו וסבוסינו מארץ מצרים וגומר, שכר אנשי ישראל שקיבלו עליהן בעושה השעה על עול מלכות שמיים באהבה, לפיכך האריך הקדוש ברוך הוא את פניו להן 300 שנה בימי שבות השופטים, ועשן כסינוקות של בית רבן וחרבנים על שולחן אביהם, וקבע להם ברכה שהיא מידה טובה לעולם שנאמר, ויברכם יהושע וישלחם, וילכו אל אהליהם, מניין תדע לך שכן הוא, צאו למד מגדעון בן יואש, ומאבצן ומאבדון בן הלל הפירסוני, שהיו בוס השעה, בגדעון מה הוא אומר, ולגדעון היו 70 בנים יוצאי ירחו, ואבצן מה הוא אומר, והיו לו 30 בנים ושלושים בנות וגומר, ואבדון מה הוא אומר, ויהי לו 40 בנים ושלושים בני בנים, רוכבים על 70 עיירים. תזיין, וכן בימי שמואל, קיבלו עליהם ישראל עול מלכות שמיים באב אבירה, שנאמר, ויאמרו בני ישראל על שמואל, אל תחרש ממנו מזעק אל השם וגומר, וכן אחר ששאלו בני ישראל מן שמואל שימנה להם מלך, וכשהיה ממנה להם מלך קיבלו ישראל עליהם עול מלכות שמיים באירה, שנאמר, וירא כל העם מאוד את השם, ואף הוא השיב עושם כנין שנאמר, גם אנוכי חלילה לי מחתו להשם, מחדול להספלל בעדכם, וגומר, אך יראו את השם ועברתם עושו באמס בכל לבבכם, וגומר, שכר אנשי ישראל שקיבלו עליהן עול מלכות שמיים בירה, אף הקדוש ברוך הוא יורד משמי השמיים העליונים, ממקום גודלו וספרתו וקדושה סו, ושך אני מהם במלחמה, שנאמר, ויקח, ישמואל תלך חלב ואחד, ויעלהו עולה כליל להשם וגומר, וקבע להן ברכה, שהמידה טובה בעולם, שנאמר, כי לא יתוש השם אשמו, בעבור שמו הגדול וגומר.